Yo viví tanto tiempo. Su mami, cuando me encontré el año pasado con ella, yo fui a visitarla con el álbum. ¿Se acuerdan que los Jael del año pasado nos explicaban esto? Yo me fui, ellos viven muy lejos y la mamá aceptó verme y me dijo, ¿sabes qué, Daniela? Yo mandé un chiquillo al ejército, quién sabe cómo va a regresar. Y yo le dije, ¿qué importa con tal de que regrese? ¿Ok? Perdón. Bueno. ואני אמורה דניאלה גם מאחלת לכם חג טעים, שמח, עם הרבה ניסים. יכולים לראות איך כיתה י' כאן עסוקים בהכנת סופגניות. כל אחד בעצמו מכין את הסופגניה. נמצאים פה כל החומרים. והרכזת לעברית דניאלה מדריכה את כולם איך להכין את זה. אנחנו עושים עכשיו סופגניות לכבוד חנוכה. אני חושבת שלכיתה הזו זה הפעם העשירית. כמה הרבה עשיתם סופגניות? בוצ'ס, כמה פעמים עשיתם סופגניות? מכיתה א', כמה שנים עברו? 10 שנים עשינו סופגניות. נראה לי שהילדות האלה הן כבר מומחיות. אתן ספציאליסטות? אתם יפה מומחיות, כל הכבוד. תראי להם, סנדרה, סופגניות. דיאנה. Quiero hacer chiquitas para domar. מחה בלנקו, מרמלדה. טעים, אתם אוהבים? כן? איזה יופי. אפשר לראות איך הן עובדות יפה, נקי, מסודר. שלום ארץ ישראל, עוד מעט חנוכה, זאת השנה השנייה שאנחנו מאחלים לחג החנוכה, שכל הניסים והנפלאות יהיו למשפחת שליט ולגלעד ולכל ארץ ישראל, עם הרבה שמן, הרבה מתוק והרבה סופגניות. כמה שנים המורה דניאלה את כבר אחראית על הפעילות הזאת? 33 שנה. ואיך הטעם של הסופגניות יוצא בסוף? אתם צריכים לבוא ללימה פרו לטעום אותם. מלימה פרו אנחנו שולחים לכם לכולם חג חנוכה שמח, הרבה בריאות, הרבה שמחה, אל תשכחו שהמורה דניאלה מזמינה אתכם מתי שתרצו לטעום מהסופגניות שלה. מתי שתרצו. אוקיי, ביי.